אוקיי, בוקר טוב, אני באמת נתן זלדס, ואני אדבר על בעיית הפרודוקטיביות החמורה ביותר שיש היום בארגונים בארץ, בעולם, ללא ספק, שזה עומס מידע, Information Overload. על עצמי בשקף אחד, אני פיזיקאי, היו לי שלושה מעבידים בחיים. הראשון הייתם אתם, עבדתי במחלקה לזיהוי פלילי, אתם רואים אותי שם. אחרי כמה שנים עברתי לאינטל, עשיתי שם 26 שנים מרתקות בתפקידים אחדים של ניהול והנדסה. ולפני 10 שנים יצאתי לעצמאות, עברתי לעבוד בשביל הבוס הטוב ביותר שהיה לי עד היום. ושם אני עובד בייעוץ לארגונים, בחניכה של סטארט-אפים, בהנחיה של סטודנטים, ואני נותן הרצאות בקהלים די מגוונים, גם בנושאים של פיתוח ארגוני, גם בנושאים של חדשנות וטכנולוגיה, וגם הרצאות העשרה בכלל. אז עומס המידע בהתגלמות הארגונית שלו, יש לו שלושה מרכיבים, שזה אימייל, הפרעות ומדיה חברתית. בעיית האימייל מוכרת לכולכם, עובד ידע מצוי מקבל משהו כמו בין 30 ל-300, 50 ל-300 מיילים ביום, ואלה מיילים של עבודה, זה לא נסיכים ניגרים. הוא צריך לקרוא אותם בעיקרון. כמובן אין סיכוי, אבל העובד הזה משקיע לפחות 20 שעות בשבוע בלנסות לעשות מה שקראו אצלנו doing email. ואני נותן לכם פה הרבה מספרים היום, המספרים זה מבדיקות ומחקרים שעשיתי בחברות שונות, אלה עובדות מהשטח. אז 20 שעות בשבוע זה הרבה זמן. כמובן שליש מהאימייל הוא מיותר לחלוטין. לגבי ההפרעות, זאת בעיה פחות מוכרת אבל הרבה יותר מזיקה. הנתון ממחקר שעשו בארצות הברית, בשטח, בדקו ומצאו שעובד ידע מפסיק מה שהוא עושה ועובר לעשות משהו אחר לגמרי כל 3 דקות, לאורך כל הזמן. וכמובן אחרי 3 דקות הוא לא חוזר לדבר הקודם, כי הגיע דבר חדש. התוצאה היא שהעובד המסכן עובד בקוונטים כאלה של 3 דקות כל הזמן. למה? בגלל ההפרעות. בגלל המיילים הנכנסים והאס-אמסים והוואטסאפים והציזוזים והציוצים, ואפילו סתם מישהו מכניס את הראש למשרד לשאול שאלה, אלה ההפרעות, האינטראפטס. והמחקר מראה בצורה מאוד ברורה שהעבודה שאתה עושה אותה מקוצצת לחתיכות נפרדות, לוקחת 20 עד 40% יותר זמן להשלים אותה במצטבר. ויש את המדיה החברתית, על זה אני רק אגיד שחוץ מזה שאנחנו מכורים במובן הקליני לדבר הזה, זאת אומרת ברמה של האנדורפינים במוח, כל מדיה כזאת מקפיצה את ההתראות שלה, וכל התראה כזאת מחזירה אותנו לשקף הקודם. ואז עולה השאלה הגדולה, אז מה? ואנשים שואלים אותי ואומרים לי, אז מה, זה המאה ה-21, ככה זה צריך לזרום עם זה, מי שלא יזרום עם זה, שימו לב, יישאר מאחור, וכן הלאה. ואני חולק עליהם ואני אגיד לכם, אז מה? ארבעה דברים. דבר ראשון, אז חבל על הזמן. אנחנו מדברים על 8 שעות בשבוע מבוזבזות. למה 8 ולא 20? כי חלק מה-20 מועיל. אני מדבר פה לפי מחקר שעשיתי באינטל בצורה מפורטת, על הזמן לטפל בשליש מיילים שהם מיותרים לחלוטין, ועל הזמן שהמוח מבזבז על לעבור הלוך וחזור מההפרעות המיותרות בלבד. זה יום בשבוע. יום בשבוע שהעובד עושה במאמץ מלא, מקבל עליו מכם שכר מלא, תסכול גדול ולא יוצא מזה כלום לאף אחד. עכשיו זה קל לי להסביר למנהלים, כי זה זמן, טיים זמני, זה הם מבינים. מה שפחות מודעים זה לאפקט על החשיבה שלנו. עכשיו, תדעו, עובד שנמצא בסביבה שכל הזמן מפריעים לו ומקפיצים אותו ומטרטרים אותו, מאבד הרבה מאוד ביכולת החשיבה, בריכוז, באינטליגנציה האפקטיבית שלו, ביצירתיות ובאיכות ההחלטות הניהוליות. כלומר, יש הרבה יותר שגיאות. אני נזהר מלהיכנס עם המחקרים שלי לבתי חולים, כי זה עושה לי דיכאון מה שקורה שם. והנה, תבינו שזה לא מה שאני נותן פה סתם דיבורים באלמה, אלה מחקרים ממקומות מכובדים כמו הרווארד וסטנפורד וכן הלאה, שהלכו ובדקו ומדדו, ואתם רואים שהלבישו אלקטרודות ומכשירים על המוח וראו מה קורה. למשל, אם אתם סקרנים, בכמה האינטליגנציה האפקטיבית של העובד שלכם יורד, שהוא נמצא בסביבה שיש בה צלצולים וצפצופים וטלפונים, והוא מתעלם מהם, אומרים לו להתעלם מהם, האינטליגנציה שלו יורדת ב-10 נקודות IQ. מדוד. ולשם השוואה, אם הוא היה רק מעשן חשיש, הוא היה מאבד רק 5 נקודות IQ. כלומר, אתם מגייסים עובדים מעולים וחכמים ומטמטמים אותם. כן? ככה אנחנו עובדים. נזק שלישי הוא לתהליכי עבודה, והנה לכם חידה. כולכם מכירים מה זה ישיבה. יש אחת או שתיים כאלה בארגון שלכם.
מה השגיאה בתמונה הזאת? מה לא סביר כאן? מה? בוודאי שהם פתוחים, בכל הארגונים הם פתוחים, זה סביר מאוד. הטעות היא האיש הזה מקשיב. אין דבר כזה. היום אפילו המנהל שאמור לקבל את ההחלטה בסוף המצגת לא מקשיב. כי הוא עושה אימייל, כי כולם עושים אימייל, כי אין זמן אחר, כי יש להם 300 מיילים כל יום, והם כבר השקיעו את הלילות, אז נשאר להם זה. ואלה הישיבות שהן שם החיים של הארגון, הרי זה המקום של הבריינסטורמינג, זה המקום שהמוחות באים ופותרים את הבעיות של הארגון ועושים אסטרטגיה, שום דבר. כשהייתי צעיר לפני אימייל זה עוד היה גם. ובעיה אחרונה, נזק אחרון, כמובן זה לאיכות החיים של כולם. העובדים עושים את המיילים האלה ואת המדיה האחרים סביב השעון כל הזמן, 24/7 בבית, בחופש, בסוף שבוע. בבוקר הבעל והאישה קמים, כל אחד שולח ליד המיטה. כל אחד שולח את היד לסמארטפון בצד שלו של המיטה, נכון? ברגע שהם מתעוררים. וזה אומר שאם פעם עובד היה עובד עד 5 או 6 או 7, אם הוא היה וורקהולי, הולך הביתה ועושה זמן איכות אמיתי עם הילדים שלו, כמו האדון הזה, היום יש לנו את התמונה היפהפייה הזאת ממאמר בוול סטריט ג'ורנל, שהשם שלו היה יתומי הבלקברי. ואני אגיד לכם מה האיש הזה חושב שהוא עושה, כי דיברתי באמריקה עם מהנדסים כאלה. הוא קורא לזה doing quality time with my children. זה מאוד לא מצחיק אגב. ואז צריך לשאול את עצמנו, אם זה כל כך מזיק לכולם, למה זה נמשך? כי זה מזיק לכולם. זה לא שהעובדים סובלים והמעביד הרשע נהנה. המעביד משלם משכורת יום בשבוע בשביל תפוקה מופחתת. כולם סובלים, אז למה זה נמשך? ואני אומר, תשאלו את עצמכם, למה עובד שלכם שגייסתם אותו והוא חכם, יושב בשתיים בלילה ומפציץ את כולם במיילים שהוא יודע שאף אחד לא יקרא? זה לא כי הוא טיפש, זה כי הוא חכם. כי בפרספשן שלו, את מה שקורה בארגון זה כדאי לו. והסיבות לדברים האלה יושבות ברבדים מאוד אחורים של תרבות הארגון. למשל, יכול להיות שהוא חושב שאם הוא לא יעשה את זה והבוס שלו לא יראה שהוא היה ער בשתיים בלילה, אז כשתגיע הערכת העובדים הבאה, יבולע לו. או אולי הוא מפחד שהוא לא יהיה מחובר אם הוא לא יקרא את כל מה שקורה בכל הדרגים בארגון. זה הפומו, ה-fear of missing out, תופעה הידועה. או אולי הוא מרגיש שהוא לא מספיק empowered ואז הוא רוצה לחסות את עצמו, כדי שידעו כל מה שהוא החליט לעשות, ואז אף אחד לא יגיד שלא אמרו לו. אז יש לנו פה את כל הווריאנטים של כסת"ח ריאקטיבי וכסת"ח פרואקטיבי וכסת"ח פרבנטיבי, וכל אלה מפיקים כמויות אדירות של מיילים ותקשורת אחרת. והבעיה שלי היא שזה תרבות, ותרבות קשה לשנות. טכנולוגיה קל מאוד, אני גיק, אני יודע לעשות טכנולוגיה. לגרום לארגון לשנות את תרבות הארגון כך שהעובדים לא יפחדו מהמנהלים. שהמנהלים בכלל משוכנעים שלא ייתכן שיש פחד בארגון, כי לנו יש מדיניות הדלת הפתוחה, נכון? זה השער שצדיקים יבואו בו. רבותיי, בארגונים קורים דברים מאוד משונים, אני יכול להגיד לכם מהניסיון, וקשה מאוד לשנות אותם. לפני שאני עובר לפתרונות, אני רוצה להסביר מה הקטע שלי בעניין הזה, מה אני מביא. אני, היה לי מזל, עליתי על הבעיה הזאת של עומסי מידע ב-94, כשהיא ממש התפוצצה לתעשייה בפרצוף, שאימייל התחיל להיות נפוץ. וטיפלתי בזה מאז, הקמתי את העמותה לחקר עומס המידע בארצות הברית, שאני הנשיא שלה, ואני מתעסק עם זה מאז, זה הבייבי שלי. ומה שאני יכול לעזור לארגונים זה בשלוש רמות. אחת זה לתת הרצאה לעובדים, ואז העובדים חוזרים בסוף ההרצאה למשרד, ויש לקוות שרובם יתחילו לעבוד אחרת. יותר יעיל, יותר רגוע, וגם יראו את הילדים שלהם. דבר שני שאני עושה באותו חלק קטן מהארגונים שההנהלה כבר החליטה שהיא רוצה לעשות שינוי, אבל היא לא יודעת איך. ואז אני בא ונותן סדנה להנהלה, סדנה מאוד ממוקדת שמסבירה להם מה הבעיה, מה הגורמים, מה נעשה בארגונים אחרים, מה הצליח, מה נכשל, מה תפקידם כמנהלים. בקיצור, אני נותן להם את התשתית של ידע שתאפשר להם לקיים דיון אינטליגנטי בשאלה מה הם רוצים לעשות בסוף העניין. ומי שרוצה, אני מוכן גם ללוות את השינוי, מקימים קבוצת עבודה, לפעמים מביאים אותי לעזור להם בזה. לגבי פתרונות, שוב, יש רבים שאומרים שאין מה לעשות. זה מן אללה, ככה זה, 121 וכן הלאה. אז אני רוצה להגיד לכם, אני לפני כמה שנים ישבתי וכתבתי ספר של כל הפתרונות שאני מכיר לעומס מידע. קטלוג מסודר, אנציקלופדיה. היו שם 160 ומשהו פתרונות. לא 10, 160. זה אומר שיש פתרונות, ולא שכולם טובים לכל אחד, ברור שצריך לדעת מה לעשות מתוכם, אבל יש מגוון עצום. אנשים עובדים על הבעיה הזאת. מי שרוצה להוריד את המדריך הזה, הוא חינמי, אפשר להוריד אותו מעט.
האתר שלי להנעת חיים. הוא קריאה מאוד לא מהנה, כי הוא כמו אנציקלופדיה, הוא לא כמו רומן או משהו כזה. זה מה יש. והפתרונות שאני אזכיר כאן, אני לא אתן לכם 160 פתרונות, אני לא אתן לכם גם 10 פתרונות, אבל כמה טעימות. יש פתרונות לפרט ויש פתרונות ברמת הארגון. לפרט, המטרה היא להגיע לזה. כך, מי שלא יודע, נראה ג'ימייל כשניקיתם את האינבוקס עד הסוף. אוקיי? מדי פעם אני מגיע לשם. מה שהפרט יכול לעשות זה או לאמץ לעצמו אסטרטגיית התמודדות, מה שאני קורא. זאת אומרת, כשאני בא בבוקר לאינבוקס שלי, מה אני עושה? איך אני נדרש לזה? מה המתודולוגיה? ויש גם כלי תוכנה שאפשר להיעזר בהם בעניין הזה. דוגמה למרכיב מאסטרטגיית התמודדות שהוא החשוב, זה הטיפ, המספר אחד שאני מפציר בכם, תחזרו הביתה, תעשו את זה. באמת. זה אימייל צריך לקרוא בפרקי זמן קצובים ביום, כל יום אותה שעה. למשל, אני שהראש שלי יותר עייף אחרי ארוחת צהריים, הקדשתי את השעות אחרי ארוחת צהריים, שעה או שתיים, לעשיית אימייל כל יום. שער היום אני לא עושה. מישהו אחר שעובד מול אמריקה, אולי מעדיף שעה בבוקר ושעה בערב, כדי לראות מה הגיע ומה יוצא. אבל כל הימים אותה שעה. למה זה חשוב? משתי סיבות. ראשית, ככה אתם עושים את האימייל בחריש אחד רציף, אז אתם מרווחים 20-40% זמן על זה. ושנית, שער היום אתם יכולים. יש דבר כזה לחשוב, ליצור, להאציל, לעשות רול מודלים, מה שאתם צריכים לעשות, ולא לתזז כל הזמן לאינבוקס. עכשיו, זה מחייב כמובן שתחברו את כל ההתראות, כל הצפצופים והצלצולים והדברים שאומרים לכם, you've got mail. נכון? פעם, ב-80's זה היה סרט כזה, you've got mail, הביג דיל. היום, you know you've got mail, you've got mail כל 3 דקות. אתם לא צריכים שיודיעו לכם את זה. וההודעה הזאת מורידה לכם את ה-IQ הזה. תשכחו מזה. כשתרצו את המייל, תלכו לחפש אותו אתם. עכשיו, זה מחייב אומץ, כי אנשים אומרים, רגע, רגע, יודיעו לי שהבית שלי נשרף ואני לא אראה את המייל הזה. Yeah, right. עוד טיפ שהמצאתי לפני כמה שנים ויש שנעזרים בו, אתם עוברים כבר על האינבוקס הזה ואתם כל הזמן מתלבטים מה למחוק. למה? כי אתם יודעים שהמייל הזה מיותר, אבל אם הבוס ששלח אותו יתקשר עוד יומיים לשאול עליו, מה יהיה? תהיה פדיחה. כנגד זה, אני אומר לכם להתקין תיקייה שתקראו לה משהו כמו ליתר ביטחון. כל מייל שאתם מתלבטים יותר משתי שניות הולך לשם. אז לא מחקתם, הוא שם, זה בסדר. נכון? פעם בשנה אני הולך ומוחק את כל מה שיש שם, שלפנות מקום. זה בדיוק כמו הרהיט המעניין הזה שנתקלתי בו. דבל, ומה שאתם לא פתוחים נכנס למיבור. השתי שניות האלה מצטברות, וגם שלוות הנפש עולה. אז זה מומלץ. לגבי פתרונות טכנולוגיים, יש לנו שני סוגים. הסוג היותר ישן זה כל הרולס, החוקים האלה שאפשר לעשות באוטלוק, שאומרים, למשל, תן לי את כל המיילים של הבוס שלי, תצבע באדום, או כל המיילים שכתוב בהם דחוף, תעלה למעלה. וזה קל לעשות ואפשר לעשות. אבל היום יש לנו כבר כלים הרבה יותר מתקדמים שעובדים עם בינה מלאכותית, למשל, נו מייל, סטארט-אפ מאוד נחמד מפתח תקווה, יש לו כלי שאתם יכולים בהחלט ללכת ולהוריד, שאתם יכולים ממש להוציא את הסמארטפון ולהגיד לו, תגיד לי איזה מיילים דחוף לי לקרוא לקראת הישיבה שאני בדרכי אליה. הוא אומר לכם, הנה, מתוך ה-300, יש לכם 5 מיילים דחופים שאתם צריכים לעשות, ויקח לכם 3 דקות. איך הוא יודע? כי הוא בינה מלאכותית, הוא מכיר אתכם, הוא עוקב אחרי ההתנהגות שלכם לאורך זמן, הוא יודע מה דחוף, מה הדדליינס, מה הישיבה וכן הלאה. מומלץ מאוד, תורידו ותנסו. לגבי פתרונות ארגוניים, אלה כבר פתרונות תעשייתיים, והם יותר יקרים. לא תמיד בכסף, אבל תמיד במשאבים. כי צריך לעשות שינוי בארגון. אבל היתרון הוא שיש להם אפקט הרבה יותר מסיבי, כי הם שולטים לא רק במייל שאתה קורא, אלא גם במייל שאתה שולח. כלומר, אפשר להפחית את כמות המייל בארגון. וכאן, הכי רצוי לעשות תוכנית שינוי תרבות ארגונית על כל תרבות התקשורת, שזה גם ישיבות. ישיבות ותקשורת מזינים אחד לשני. אז מקימים קבוצה, בוחנים את המצב בארגון, מגדירים מה צריך לשנות, מגדירים נורמות התנהגות חדשות, מה מותר, מה שולחים, למי שולחים, איזה תהליכים אפשר להסתדר בלי אימייל או בדרכים אלטרנטיביות, ועושים תוכנית פעולה, יישום שינוי. אתם פה, אני מניח רבים מכם מעולם ה-HR, אתם יודעים בדיוק איך עושים שינוי בתרבות של ארגון, ואתם יודעים בדיוק שזה לוקח לפחות 30 שנה וזה הרבה עבודה. אבל שווה. פה אתם רואים דוגמה לרפרנס קארד של 10 הדיברות של אימייל. משום מה, אף ארגון לא בוחר לעשות 9 או 11 דיברות. אבל אחד הלקוחות שלי עשה את זה כך, ויש כאן את כל הנורמות מהיום והלאה, ככה עושים. ב-2 בלילה לא צריך לענות על מיילים למעט אימייל, וכל
כל הדברים האלה שצריך לדעת. עוד דבר שרואים בארגונים זה מרכיבים כמו למשל לנתב את ההפרעות. אז יש ארגונים שניסו quiet time, שזה אומר זמנים בשבוע, נאמר כל יום שלישי בבוקר ויום חמישי בבוקר, אף אחד לא מפריע לאף אחד. לא שאלות, לא מיילים, לא טלפונים, כל אחד בקובייה שלו חושב. התוצאות בבוטום ליין, ספר יפה יצא על זה, הן משמעותיות כספית ובצורה מאוד ברורה. יש ארגונים שחוסמים מקומות שקטים, למשל בתי חולים טובים בזה. נגיד, הנה, האחות הזאת, כן, מדפיסה שם את המינון של התרופות של החולים. כל הפרעה, מישהו ימות. אז היא לובשת את הצהוב הזה. הצהוב הזה אומר, כרגע אסור להפריע לי. ויש מקומות שממש חדר שלם, יש לו את ההתראה הזאת. זה no interruption zone, לא להפריע. ויש פתרון out of the box, אבל מאוד מוצלח. מכירים את הכפתור השב לכולם, חביב הקהל. אפשר להוציא אותו מהאינטרפייס. אני עבדתי ב-IT, אני יכול להגיד לכם, ה-IT בככה יכול לבטל אותו לכל האוטלוקים בארגון. הוא לא יהיה. עכשיו, זה לא מה שאפשר לענות לכולם, לפעמים צריך. אבל צריך לעשות קונטרול שיפט R. בין הקונטרול לשיפט, המוח נכנס להילוך. Okay. עובד, ניסו את זה בחברות גדולות, בארץ, בחול, מדווחים תוצאות יפות. אז לסיום, מה אתם יכולים לעשות? ברמה האישית, תחזרו הביתה, תתחילו לחפש את האסטרטגיה האישית שלכם, מי שעוד לא עשה את זה, ותמצאו מה אתם עושים כדי פחות מייל, פחות הפרעות, יותר משפחה, יותר חיים. ברמה הארגונית, מי שאמיץ יכול להיות change agent, זה לגרום לארגון לעשות תוכנית שינוי ארגונית. כשאני יכול להגיד לכם, זה לא קל. אני כשהתחלתי לעשות את זה באינטל, הייתי ג'ינג'י לוקייט, ותראו מה זה עשה לי. זה לא פשוט. אבל זאת מצווה מאוד מאוד גדולה, וזה הכרטיס שלי לגן עדן, כי בזכותי הרבה מאוד עובדים בכמה וכמה ארגונים רואים את הילדים שלהם, שזה מצווה גדולה. ומי שרוצה לשוחח על איך לעשות את זה, אני לא סרבתי לשתות קפה עם אף אחד. ולסיום, יש לי עוד דקה. דקה, תקבלו דקה מועילה. איך לשלוח מייל שהמקבל ירצה לקרוא אותו ולעשות מה שביקשתם? כי למקבל יש כמה שניות להחליט אם למחוק אתכם או לא. ועכשיו עוד יש לו עצה ממני איך לעשות זה יותר מהר. הנה מייל, ראיתם את המייל? אוקיי, הבנתם מה כתוב שם? זה הזמן שיש לו להחליט. תעשו את המייל כך. שימו לב להבדל. קודם כל, לא כתוב כאן מאמר, כתוב כאן, אני מציע לכתוב מאמר לגיליון יולי בנושא הזה. זה כבר בסאבג'קט, זה רואה באינבוקס, אז הוא יודע אם הוא צריך את זה עוד. וכשהוא פותח, הוא פתאום רואה שבמקום הבלוק האות שכתוב בו בדיוק אותו דבר, כתוב פה מה, מתי, מדוע. אחד, ממוקד, ובמקום להגיד לו, והנה פאורפוינט שלם של 80 שקפים שכדאי לך להציץ בו, הוא אומר לו, שים לב לשקפים השלושה האלה. הבן אדם שרואה את זה כל כך נדהם שחשבתם על טובתו, שהוא מגיב. בדוק. זהו, אז מי שרוצה עוד חומר, יש לי אתר, יש לי שם בלוג, אני כותב על זה כבר הרבה שנים, יש שם הרבה מצבים. מי שרוצה לקבל קובץ של טיפים שימושיים שיש לי, שמהר ליישם אותם, תסמסו לי לכאן. ואני אשלח לכם, וההצעה לקפה תמיד עומדת. אז בהצלחה.